אני חושבת שיש את הנושא שהוא נורא טכני ואפור, אבל בעיניי הוא הכי חשוב, ואז הוא יקדם את הדברים המשמעותיים של פיתוח העיר, וזה ניהול. בסוף ניהול ומנהיגות כוללים א' יציבות ועמוד שדרה ויכולת לקחת החלטות ויכולת להכריע ולקדם את הדברים בלי לחשוב 40,000 פעם או לחשוב שמצגות באקדמיה יקדמו עיר. ובאמת הדבר הראשון שעשיתי כשנכנסנו זה לייצר תהליכי עבודה סדורים. ועדת המשנה לתכנון ובנייה עובדת כל שבוע, לא כל שבועיים. וזה אומר שצריך להיערך אליה, שבוע לפני לפרסם את החומרים, שבועיים קודם לכן זה הכנה איתי ועם ראש העיר, ולראות איך אנחנו מדייקים את הדברים, וכשעובדים במנגנון מסודר, אז אנחנו יכולים להגשים חלומות. איזה חלומות? קודם כל, לשחרר את הפקק של ה-1,300 בקשות שתקועות לנו כרגע על השולחן ברישוי, שזה הבקשות לתוספות לדירות, או תמ"א 38, ולייצר שם ודאות תכנונית, בעניין הזה, כמובן תוך העקרונות שאנחנו שומרים עליהם, שזה קיימות, סביבה, הליכתיות. יש את הפרויקטים הגדולים, שזה בין אם זה תוכנית נקודתית ובין אם תוכניות להתחדשות עירונית, שאם אנחנו נעבוד בצורה נכונה, אנחנו ניתן תשובות ונייצר ודאות תכנונית ליזמים. אז יש את התוכניות הפרטניות האלה, ולצד זה במקביל אנחנו מתחילים לעבוד ולקדם כמה שיותר מהר את מסמכי המדיניות לעיר. שהיו תקועים בקנה ולא התקדמו, תוכנית אב לשכונות החוב, תוכנית לתחבורה, עם תחבורה ציבורית, לחנייה, מסמך מדיניות לגובה, לאיך אנחנו רוצים לראות את העיר הזו בנויה לגובה, עם איזה מרקם. ברגע שהעקרונות האלה יהיו מוכתבים, תיווצר ודאות תכנונית שתאפשר לי להריץ יותר מהר את התוכניות. את כל זה התחלנו לעשות במקביל, שזה מצחיק, כי היינו אתמול בכנס ארגון הקבלנים, ומישהו אמר, שמעתי שלא הולכות להיות בחודשיים הקרובים ועדות. עכשיו, אנחנו הושבעתי לפני שבועיים לתפקיד, אבל ביום שני האחרון הייתה ישיבה ראשונה של ועדת משנה, ולאחר הפסח מיד אחריה עוד אחת ועוד אחת. אנחנו בקצב טוב. ומה לגבי, באמת, אנחנו יודעים שיש מעל 120 תוכניות, תוכנית רעיונית שלא הוגשה, או ש... אז מה את הולכת לעשות בנושא הזה? האם הולך להיות איזשהו שינוי? אז שוב, אנחנו מגבירים את הקצב. בעצם מה שהיה בעיקר חסר לעובדים עד היום זה הכרעות. זה להחליט, כן רוצים את הפרויקט, לא רוצים את הפרויקט, מה היו עושים? היה מגיע יזם עם סתם מתחם להתחדשות עירונית, או שולחים אותו, לך, תבוא, תחליף תוכנית, אל תביא תוכנית. אני רוצה לייצר להם ודאות. מה שאנחנו לא אוהבים הם ידעו ישר מראש, לא ולא יקרה. לכו, תחשבו על מתחמים אחרים. מצד שני, מה שאנחנו רוצים לקדם, גם אם זה בלתקן את התוכנית, את העמדה של הבניינים, את הגובה, את כמות יחידות הדיור, הם יקבלו את ההנחיות של מה כן די מהר ומיד. אז הכוונה היא כן לשחרר את התוכניות התקועות, בטח את אלה שכבר נקלטו אצלנו בוועדה המחוזית ולקדם אותם. אבל אנחנו נרוץ על כל המתחמים, הדלת שלנו תהיה פתוחה, אני מתכננת לעשות לקראת יוני ממש מפגש שולחנות עגולים גם עם היזמים, אבל גם עם התושבים ופעילים סביבתיים ופעילי שכונות ופעילים חברתיים, כדי לייצר מפגש שבו אנחנו יכולים להריץ תוכניות מצד אחד, לשמור על האופי הייחודי של העיר חיפה מצד שני, ולקדם את העיר מהר.